לפני כשלוש שנים פנתה אליי חנה גור, האחראית על התוכנית מורשת מטעם עמותת ארגמן, ושאלה האם אני מוכנה לספר לתלמידי כיתות י"א של בית ספר עירוני על התקופה בה אני עצמי הייתי תלמידה בברית המועצות לשעבר. הסכמתי. ההקשבה, ההתעניינות בנושא, שאלות ותגובות התלמידים די הפתיעו אותי. ביקרתי במפגשים של חבריי עם התלמידים בבתי ספר שונים בעיר. ארגמן הוקמה כארגון של ותיקים במודיעין לפני מספר שנים, כאשר אנחנו רואים חשיבות גדולה בהתערבות בחיי הקהילה ומעורבות בחיי הקהילה של מודיעין, וככאלה שיש להם ניסיון חיים ארוך וגדול, וכאלה שיש להם ידע רב מאוד מצבור חייהם, יש לנו מה לתרום לדור הצעיר. ואנחנו חושבים שחלק מהנושאים הערכיים אשר אנחנו גדלנו עליהם, ואנחנו חושבים שיש להנחיל אותם גם לילדים, משמע לנכדים. והתוכנית שהצבנו, שנקראת תוכנית מורשת, הצבנו את התוכנית, יצרנו קשר עם המנהלת של בית הספר ג', הבית הספר המקיף על שם מוטה גור, ולאחר מכן כל שאר בתי הספר, אחד אחד, נפגשנו עם המנהלים והסברנו את תפיסת עולמנו. ועל פי תפיסת העולם הזאת, בעצם הצבנו יחד עם בית הספר תוכניות שיחה של הוותיקים עם הנערים, עם התלמידים והתלמידות השונים בכיתות השונות. ומה שאני יכול להגיד זה שזאת הצלחה גדולה. שהיום אני שומע שגם המשרד לוותיקים וגם משרד החינוך מתחילים לקחת את התוכנית הזאת ולהפוך אותה לתוכנית ארצית. אני לומדת בכיתה ז' בבית ספר עירוני ג', והיום המורה שלנו התחילה בזה שהיא אמרה שהיום יבואו גמלאים, ולא ידענו כל כך מה זה, כאילו היא לא פירטה לנו, אבל כשבאו וסיפרו לנו, אני ממש נהניתי מהסיפור, וזה ממש חוויה ללמוד דברים מהעבר. למה? כי זה ההיסטוריה שלנו, וזה חשוב. אנחנו כאן בבית הספר עירוני ב' על שם רבין, במסגרת הפעילות שלנו של מורשת, מקיימים מפגש של תלמידי י"ב עם חברי כנסת בהווה וחברי כנסת לשעבר, שקשורים בעשייה שלהם, גם בחקיקה וגם בפעילות בנושא ערכים. עד היכן הביטחון שלך, עד היכן, איפה עובר הגבול בין פגיעה בזכויות שלה לרמת הביטחון שאתה רוצה? המקרה עם נחשון וקסמן, מישהו שהיה חשוד שאולי יש לו איזשהו מידע שיכול לעזור לפתרון, למצוא איפה נחשון וקסמן. ואז עלתה איזושהי דילמה, אם ללכת ולקחת את הסיכון הזה שאולי איזשהו מידע ולענות אותו ממש עד שמוציאים ממנו את המידע, או ללכת עם הזכויות שלו. אז פה היה בעצם את הביטחון מול הזכויות שלו. לך יש תשובה לזה? אני חושבת שבמקרה הזה הוא הסביר לנו שבגלל שזה נחשב זמן איך קוראים לזה? כן, פצצה מתקתקת. בגלל שזה נחשב פצצה מתקתקת, אז יש להם, הם יכולים לתחקר אותו למרות שזה פוגע לו בזכויות. שלושה הערכים שגיבשה המהפכה הצרפתית וקבעה אותם על הדגל הם, כמו שאת אמרת, תגידי עוד פעם, בכל רם. חירות, שוויון ואחווה. משמע, נתחיל את זה לפי, לא חשוב מה הסדר, שוויון ערך האדם, חופש וחירות האדם ואחווה. מה זה אחווה? אחווה זה בשביל או אחווה זה ערך בפני עצמו? שאלה, אם הוא בשביל הוא לא ערך, הוא עיקרון. עכשיו חזרנו לנושא, מה ההבדל בין ערך לעיקרון? קוראים לי נוי סבג ואני הייתי בהרצאה של אברהם כץ, חבר הכנסת לשעבר. אמרו לנו שדבר על זכויות של קשישים, וזה דבר שנורא מעניין אותי, אבל בסוף הוא דיבר על ערכים, וזה משהו שאנחנו יותר מכירים, קצת זה שיאמם אפילו. באמת הבית ספר הזה נותן לנו פעם הרבה הרצאות ומאוד משקיע בנושא, אבל אני חושבת שכל הרצאה כזאת וכל פעילות כזאת
מאוד מאוד תורמת ומדגישה כאילו כמה שיותר את מה שמנסים להעביר לנו פה במשך כמה שנים. אני גר במודיעין כמעט 18 שנה. החלטתי להקים ארגון של עזרה לזולת, עזרה לנזקקים. אני מתאר לעצמי שחלקכם בוודאי שמעתם, קוראים לזה עזר מודיעין. כשאני בא למקומות ואני מדבר על ואהבת לרעך כמוך, אני נוהג לומר שבפסגת ואהבת לרעך כמוך, העזרה לזולת עומד בשיא. השיחה בעצם היא כאילו, היא גרמה לנו יותר לחשוב על הזולת ולחשוב על תמיד מה אפשר עוד לעשות, ולא סתם לעשות אלא לפעול באמת. אני, בכלל הבן אדם הזה, כל התרומה של הקהילה, הייתי בשוק ממה שהוא אמר וזה. אני חושב שבעקבות השיחה שאתה, כאילו, אולי, אני חושב שאולי שנה הבאה אפילו, אולי בקיץ הגדול, בחופש הגדול, אני אלך אולי להתנדב שם, או אלך לתרום יותר לקהילה. יש מקום לסיפורי הגשמה והצלחה. זאת אומרת, אני צריך לספר לכם על משהו שהצלחתי פה, שעשיתי אותו יפה. בואו נשמע, מה אתם חושבים על הצלחה? מי מצליח? איזה מקצוע? בבקשה. ספורט. בספורט. נהדר. עריכת דין. בכל שנה ביום השואה אני נפגש עם תלמידים של בתי ספר שונים ומספר להם את הסיפור האישי שלי בגטו מוגילוב פודולסק בשנים 1941 ו-44. מה שאמרת העצים את היותי יהודי וכישראלי והפך אותי באמת ליותר, זה חיזק את הישראליות שלי. דגל ישראל באופן מטאפורי מאחד את כולם כלב אחד. שמעתי את מה שאמרת ביום האחרון וזה מאוד מרגש אותי כי יש לי ליבה מבית מאוד של אידיאולוגיה, כאילו להתגייס לצבא והשתייכות, ופה ממש חיזקת, כאילו שפה ממש הבנתי את המשמעות של להתגייס לצבא, כי לא יצא לי באמת אף פעם לדבר עם ניצול שואה ועכשיו יוצא לי, ובאמת אני רוצה להגיד שהרגשת אותי ואני מאוד שמח שלי את האפשרות הזאת. מישהו יודע איפה זה סלוניקי? יוון. איטליה. בסדר. פספוס, יוון. יוון. במסגרת תוכנית מורשת לבתי הספר הגעתי לתיכון עירוני ב'. ילדים שעמדו לצאת למסע לפולין, נתבקשתי לספר על יהדות סלוניקי שמשם הגיעו הוריי, יהדות שהוכחדה בשואה. הופתעתי לגלות שתלמידים לא ידעו שום דבר על קהילה מפוארת זו שכמעט וכולה הושמדה בשואה. פרט לשיחות פרונטליות עם התלמידים, היו גם טיולים משותפים בעקבות סיפורו האישי של חבר ארגמן זה או אחר. תלמידי כיתות ט' בבית ספר על שם יצחק רבין הכינו גם עבודות בהיסטוריה בהסתמך על הסיפורים האישיים. במסגרת תוכנית מורשת נתבקשתי לעזור חלק מתלמידי בית ספר רבין בעבודה שהיה להם להכין לחקר ההיסטוריה. יצא לי לדבר עם 3 בנות מיוחדות. היו מאוד קשובות לדבריי והביאו התעניינות רבה מאוד בכל הסיפור שעבר עליי. הכוונה הייתה לדבר על תקופת מלחמת העולם השנייה, והם רצו לשמוע את הסיפור האישי שלי והביאו ממש הבנה לכל מה שסיפרתי להם. קיבלנו פרויקט בהיסטוריה, לעבוד על פרויקט שבו צריך לחקור נושאים שונים שקרו במלחמת העולם השנייה. אז בחרנו בחווה באמת,
ושמענו את הסיפור שלה, ומאוד נהנינו לעבוד איתה. במהלך העבודה אז למדנו הרבה ערכים חדשים ממנה. אז למדנו ממנה כמה חשוב שיהיה כבוד למשפחה, ועוד מלא דברים שמשמשים אותנו עד היום. במהלך הפרויקט נפגשנו עם הגמלאי מנחם מיכלסון, עיתונאי בעברו ואוטוביוגרף. במהלך הפגישה למדתי הוא סיפר לנו כיצד במהלך מלחמת יום הכיפורים הוא חילץ טייס, ולא הצלחנו להבין איך אדם שהוא רק עיתונאי מחלץ טייס, או איך הוא קשור בכלל לאירוע שכזה. אז החלטנו כחלק מהפרויקט לבדוק כיצד כל המנגנונים האלה עבדו. ביקשו ממני לבוא לספר לקבוצת תלמידים על איפה הייתי ומה עשיתי לפני מלחמת השחרור ואחרי מלחמת השחרור, וסיפרתי להם על חוויותיי בהגנה לפני המלחמה בזמן המלחמה ותוך כדי כך. בערב הרמת כוסית לשנה החדשה הגיעו תלמידי הכיתה על מנת להעניק תעודות הוקרה לאנשי ארגמן שעבדו איתם באופן פרטני. אחד אחרי שני קמו אנשים מבוגרים בהתרגשות רבה וקיבלו את התעודות. בישיבת הנהלת ארגמן, חנה מציגה את תוכנית מורשת לשנת תשע"ה. כפי שאתם יודעים, שר החינוך הוא עשה מהפכות מאוד גדולות במערכת החינוך, לפעמים מהפכות קשות לעיכול. למשל, פי 3 שעות ההתנדבות של תלמידי בתי הספר העל-יסודיים, כיתות י'-י"א, שזו מסה אדירה של שעות התנדבות. גם אנחנו רוצים להתחבר לחזון הזה, אמרנו, אוקיי, יש לנו את מורשת, יש לנו מתנדבים, יש לנו תלמידים שמחפשים תעסוקה. אנחנו מדברים על 3 מרכיבים בתוך הקהילה שפעילים, חוץ מהגופים הרשמיים. אנחנו מדברים על תלמידי בית ספר, לא משנה אם זה 1 או 2 או 3, תלמידי בית ספר שזקוקים לסיוע לימודי. מדברים על בתי ספר יסודיים. קבוצת תלמידים, X תלמידים בבית ספר מסוים, שמסיימים את יום הלימודים, נשארים, אם נצליח לארגן שיקבלו גם איזו ארוחת צהריים קלה, כי זה יום לימודים שהולך להתמשך, והם צעירים, אז זאת תהיה תוכנית טובה מבחינת הילדים. אחרי אותה ארוחה קלה בתום הלימודים שלהם, ויש לי גם פער, יש לנו בתוכנית פער, בין סיום יום הלימודים של התיכונים לבין סיום הלימודים של היסודיים, השעת אכילת צהריים הזאת היא תסגור לנו את הפער הזה, ואז יגיעו המתנדבים שלנו מבתי הספר העל-יסודיים, שכמובן אנחנו צריכים לקבל אותם לא כל אחד, אלא רק שמתאים לרעיון של הסיוע, ושל להיות קצת אח או אחות בוגרת. זאת אומרת, גם קצת חונכות, טיפה של עזרה לילדים, כל זה בתוך בית הספר, ואז מתחיל השלב של הכנת שיעורי הבית. אמרתי, יש 3 צלעות כאן. צלע אחת זה התלמידים של בית הספר שמקבלים את הסיוע, הצלע השנייה זה המחויבות האישית שנותנים את הסיוע לתלמידים, והצלע השלישית זה אנחנו, מורשת. התפקיד שלנו זה לעשות את החיבור, זה לקבל את התלמידים בתחילת היום, זה לארגן להם את הארוחה, זה לארגן אותם, וללוות אותם ואת החונכים בהכנת השיעור. זאת אומרת, אנחנו יכולים לעבור
ולראות אם תלמיד מתקשה, או אם חונך לא יודע מה רוצים מהתלמיד והוא לא הבין את המשמעות של שיעורי הבית. זאת אומרת, אנחנו צריכים איזה 3 אנשים כאלו שמסתובבים בין קבוצה של 20-25 תלמידים, נוסף לחונכים שלנו. תוך כדי התוכנית, אחד השותפים שלנו בישיבה אתמול, צביקה, העלה רעיון שמבחינתי זה סגר את זה עוד יותר טוב. אנחנו נעשה פעילות של מורשת, כי הרי אנחנו בלי הפעילות של מורשת, כי זה הליבה של האני מאמין שלנו, אנחנו נעשה את הפעילות הזאת של העשרה, של תמיכה, של סיוע, של צ'ופרים שהם גם למידה למתנדבים. ואז אתה יכול לקחת אותם פעם אחת להרצאה על מורשת קרב, ולהסיע אותם למוזיאון חיל האוויר, או לבית הפלמ"ח, דברים מהסוג הזה, ואתה יוצא נזכר, וזה חלק אגב מההתנדבות שלהם, זה יחשב להם, כי עשינו את זה בעבר, השעות האלה יחשבו גם בשעות פעילות התנדבותית, הם יועשרו, הם ייתנו, יקבלו ויתנו, ולדעתי החניכים כמובן שהם יקבלו ויועשרו מאוד מאוד.